30% משטחי יהודה ושומרון. רגע. יכול להיות שזה יהיה פחות מהדבר הזה. נדמה לי שדווקא בהקשר לתאריך ההבנה בירושלים אומרת שמה שלא יקרה בחודש יולי, לא יקרה בהמשך. כבר אתה מתקרב מדי לבחירות, יהיה הרבה יותר קשה לטראמפ, ולכן... הכל באמריקה. נכון, הכל באמריקה, ולכן בהנחה שלך תתקיים לה במועדם. ולכן השאלה הגדולה היא באמת מה קורה בשבועות הקרובים. עכשיו צריך להגיד שיש עדיין אופטימיות זהירה בסביבת נתניהו לגבי האפשרות שיהיה החלת ריבונות משמעותית. אבל צריך להגיד שהדבר הזה עדיין תלוי... שקט רגע, בבקשה, אני מצלם. שקט היום בעולם. אתה אומר שאם לא יהיה סיפוח אולי אופן הבחירות? אני חושב שזה כמעט נגזר מובן מאליו. נתניהו נמצא כשמימינו לראשונה יש דופן שהיא לא שלו. יש לו, יש ארטילרית מימין. הצדקת הקיום, ואני צריך להגיד עוד משהו, נתניהו היה רוצה לפייד את האירוע של ריבונות, כמו הבטחות בחירות של פוליטיקאים מגיעים לפעמים כולל נתניהו עצמו, היה דרך לעשות זה, אבל הוא מתעקש, הוא מעלה את סכום ההימור כל הזמן. והמשמעות היא שאם אין החלת ריבונות, לדעתי בחירות זה... כן, אבל תשים לב, ההפך יש מצב שהוא משתמש בזה כדי ללכת לבחירות. כחול לבן לא נותנת לו את הסיפוק שאולי רוצה לקבל, שהם עומדים ובולמים ומתנגדים רק הערב, גם סבלי בפוסט בפייסבוק. זה כן, אני מצלם, נו. באופן של טראמפ נערך להתייעץ, ועושה כל מה שהוא... דפנה, תשתים לב שכחול לבן משתמשים תמיד במינוח... אז אני רוצה לומר על זה משהו. אם נתניהו חושב שהוא יוכל לקחת את המדינה לבחירות בטענה שכחול לבן בלמה את הסיפוח, הם לא מתכוונים לעשות לו חיים קלים. מצד שני, נתניהו כל הזמן שוחק את המעמד של גנץ, וגם בעניין הזה גנץ צריך להחליט האם הוא יוצא פומבי ואומר את דעתו, או שפועל בשקט מאחורי הקלעים, אז אולי הוא יהיה אפקטיבי, ישכנע אולי את האמריקאים להיות יותר זהירים, אבל ציבורית הוא שוב נראה כמי שנגרם אחרי נתניהו, שאין לו סיי בדברים האלה, הוא לא סוגר. אני הולך אליך לשאלה. שקט הולך ומשנה דברים, גם משפיע. אבל בפוליטיקה, מה שעשית בשקט, לא מתבטא בזה. זה להיום. ומה יקרה בעוד שנה וחצי או ארבע? זה לא נכון. מה שבמילא אין מנוף פוליטי, ואין לך תמיכה פוליטית, ואין לך מנדטים, גם אין לך כוח. רוני, אין באמת מפה. לא יודעים בדיוק איפה הקו יעבור, כמה פלסטינים יש, איזה יישובים. וצהל צריך להעריך הדבר הזה. נכון, תראו, כשיגיע התאריך הקדוש הזה, והפלסטיני בענתה עוד יקום, בענתה, הוא לא יראה שום דבר שונה. הרי להם לא יקרה כלום. אתם לא מבינים שזה הצהרות, זה ברובד ההצהרתי. מבחינת היום-יום של הפלסטינים, לא יחול להם שום שינוי. כל הקשקושים האלה על ניתוק, זה, הניתוק הביטחוני, כן, צהל חזר לעצור ונכנס בלילות לערים הפלסטיניות ולכפרים. למרות האיומים האלו של אבו מאזן שמפסיק את השיתוף. אתה לא מכיר את המזרח התיכון, מקשקשים פה בלי סוף. תכלס פועלים, 80 אלף עובדים פלסטינים נכנסים מדי יום לישראל. אתה רואה אותו משליך אותם כדי שלא יהיה להם פרנסה? צהל לשמחתי פועל בה לסכל טרור, זה תנאי בסיסי לעניין, יש עבודה, עובדים שם, אז לא משנה, תוכנית כזאת, תוכנית כזאת, הקו יעבור פה, לחבר'ה של... שלא אולי זה ירגיז שזה לא... אנחנו יודעים כמה פלסטינים יהפכו לאזרחים ישראלים אחרי הסיפור? אני לא יודע. אז משהו פה לא סביר, או שהם שלנו או שהם לא שלנו. לא, אבל יש... לא, הם לא שלנו. לנו יש ריבונות על השטח, לא על האנשים. כן, זה מה שתמיד רצינו פה. אז נתניהו צוטט, כאומר בעבר, המציאות בשטח, זה פעם דברים בשיחות סגורות, המציאות בשטח לא באמת תשתנה, זה רק יביא מחיר כבד כלכלי ומדיני. אז מה השתנה? מה בעניין הריבונות? מה השתנה? השתנה דבר עצום. השתנה שיש לך ממשל אמריקני שתומך במהלך. וגם במדינה פלסטינית. נכון, אבל יש, כדי מדינה פלסטינית יש הרבה מאוד תנאים. אתה זוכר את העניין של מדינה יהודית למשל? לך זה סופר רגיוני הרי שיקימו במדינה יהודית שלנו. הרי הייתה מלחמת עצמאות. לא נלחמו שם יהודית כמובן ודמוקרטית. ב-48 נלחמו בעיקר גם על מדינה יהודית, גם דמוקרטית אבל יהודית קודם. ואז בא לך נשיא אמריקני, מציב תנאים כמעט בלתי אפשריים לפלסטינאים. והסיפור לפי דעתי זה איך אתה ממקסם את ההישגים של תוכניתם, ואתה מקטין או ממזער את הנזקים. קל מאוד אגב לעשות את זה. הזכרת את ועידת חרטום.
הרי הם לא שמר אבא אבן בזלון. גם הפעם לפי דתי, הם לא פספסו את זה ולפספס את זה מאוד, יעשו את זה שוב. אבל אנחנו, יש לנו פה הזדמנות אדירה. איפה אני קצת רוצה פה להוסיף משהו? זה הצעה הבאה מארצות הברית. עכשיו, מה השתנה בינתיים? דיברת על חודש יולי. חודש יולי זה ממש לא טוב. יש קורונה, גם אם זה עבור חלק מהאנשים זה בדל בדיוני. ויש קורונה, וגם בארצות הברית יש את הנאומות. אז אני, אילו הייתי היום ראש ממשלת ישראל, או אם הייתי מייעץ, או אם הייתי קרוב אליו, אם הייתי קשור את כל יום, לא יודע, תראה, אני אמרתי לך להנחתה, תודה יקירי, איך נפלת בפח. ונגיד, שנייה, כן, לא משנה, שעניין. אם אני יכולתי לייעץ לראש הממשלה להרים אליו טלפון, מה הייתי אומר לו? תרים טלפון לדונלד טראמפ, ותגיד לו, אם העיתוי טוב לך, כי יש לנו עד נובמבר יש בחירות, אולי לא בדיוק יולי, אולי אפשר לעשות את זה גם באוגוסט או ספטמבר, בטח לפני הבחירות, ולגבי כמובן גנץ ואשכנזי. אז יש דבר מאוד חשוב, זה הסיפור של ארצות הברית. פה מאחורי המהלך, יש לך את ארצות הברית עם כל הכבוד. גם יש שהתנגדו למהלך, איחוד אירופי וכולי, הם צריכים להתעמת פה מול ארצות הברית. בינתיים הם לא יודעים. הדבר האחרון, ואני מפסיק לשתוק לארבע דקות אחר כך, זה שיש עוד דבר. מאז 2009 לא דיברנו על שלום, ושלום חשוב פה לכולם, נכון? אז תוכנית טראמפ גם מציעה פה הסכם שלום עם הפלסטינאים. אם הם אחרי זה רוצים לפספס את זה, זה בעיה שלהם. אבל טראמפ מציע להם בפעם המי יודע כן, כמה על מה שקורה. שלום צריך גם את הצד השני, מילה אחת לדבר כחול לבן, בכל זאת, הם שומרים על עמימות, ובכוונה הם שומרים על עמימות, כדי לא לפוצץ את העניין מוקדם ממה שאפשר. מה זאת אומרת, אשכנזי וגנץ, מה העמדה שלהם? לציבור, למי שהצביע להם יותר ממיליון איש? ברגע האמת, אם תבוא להצבעה, ההחלטה על סיפוח, בלי כל החלקים האחרים של תוכנית טראמפ, הם לא יתמכו. נכון. חד משמעית. ושם זה יתפוצץ, ולכן זה יכול להיות מוקדם יותר ממה שאנחנו רוצים. בינתיים, הם לא רוצים להוביל כבר לשם. אבל הם חתמו על הסכם, הם חתמו על הסכם, אבל הם חתמו על הסכם שהם חתמו להיות. אני אומר לך מה העמדה שלהם, ורגע האמת. שהאמריקאים יסכימו. ורגע האמת. ותאום עם הירדנים. לא, לא, כן, תאום עם האמריקאים. אני מעריכה שברגע האמת, אם לא תהיה תוכנית טראמפ במלואה, הם לא ילכו. זה מה שאני רוצה להגיד. עכשיו אני רוצה להגיד על התוכנית עצמה. קודם כל, באמת מה שקורה, הוויכוח סביב התוכנית הזאת הוא מרתק. במיוחד מה שקורה בתוך הימים. אני חושבת, כיוון שכמו שרוני אמרת פה, התוכנית הזאת היא שלב ביניים במשהו. אבל אלה שמתנגדים לה, חושבים שזה שלב ביניים להקמת מדינה פלסטינית. ואותם מיים של יישובים יהודיים רק יגדלו ויסגרו עוד יותר. ואלה שתומכים בה, אומרים לא, זה שלב ביניים, אבל לקראת החלת הריבונות על כל השטח. הבעיה היא שהחלת הריבונות על כל השטח, השלב השלישי שלה זה גם יכול להוביל למדינה אחת, וכאן זה הופך להיות הרבה יותר בעדי. אבל ברור שהמחלוקת סביב התוכנית הזאת זה לא בגלל שאלה שלא רוצים אותה, לא רוצים סיפוח, כי כולם מבינים שזה שלב אחד בדרך למשהו אחר. מילה אחת שלך לעמית, על הוויכוח המפתיע הזה בימין. הוויכוח בימין כולל קטטות ברשות חברית לדעתי, קודם כל לראש ובראש הנובע משעמום קיץ של אחד על כולם. גם את הראשי עמיתך. אני חושב שיש פה דילמה מבחינתם, בגלל כל הדברים שתיארה רינה והשאלה איפה אתה מתחיל, אבל כל אדם שמתגורר ביהודה ושומרון, או שהוא בעד ההתנחלויות, צריך להסתכל ולהגיד, מי ישמח אם התוכנית הזאת תתפוגג? זהבה גלאון תשמח? שלום עכשיו תשמח? ג'ו ביידן תשמח? מי ישמח? לפי מה שטוב. לא, אבל אני אומר, ההנחה אומרת שאם כל שוחרי טובתו, כל תומכי, סליחה, פינוי מפעל ההתנחלויות, יסמכו על סיכול התוכנית, סימן שמי שבעד ההתנחלויות צריך לבוא. אבל גם החייל נשמח. גם בדוגמה בהתנתקות, היו לא מהגורס כמו שהם רוצים לעשות להתנתקות. לפעמים יש הצטלבות אינטרסים שהתנגדו, באו לכנסת והביאו בעד. וכל המשחק הפנימי כאן אני מגיע אליך, בועז, סביב הסיפוח, תלוי בסופו של דבר כנראה באיש אחד נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ, שהיה עסוק השבוע עם המהומות שלא נגמרות כבר יותר משמונה ימים, תשעה ימים. בועז, טראמפ אולי ידיד ישראל, אבל כשהוא קורא למתפרעים לוזרים, הוא רק מלבה את האש. כן,
בהחלט. אבל אם תרשי, לקחתי בכוונה מתקופת מפאי, הזכרת קודם מפאי ניקי, אז החלת החוק, המינהל והשיפוט, ולא סיפוח, זה לוי אשכול, לא נתניהו ולא אני ולא ימין. זה עד יותר מתפלטן יותר יפה לאוזן, החלת חוק ושיפוט ולא סיפוח. עכשיו לגבי טראמפ עצמו. תראה, איך הוא קרא להם לוזרים? אני חושב שהוא לא קרא להם, תראה, הוא לא קרא...